שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אנחנו בית ספר לימודי מקצועות העיצוב גרפי אחד על אחד, וכל זה מהבית עם מורים שמחוברים ישירות לתוכנת הגרפיקה שלכם. מה שאנחנו הולכים לעשות כאן היום זה ללמד אתכם קצת מניפולציות על טקסטים, זה יכול להיות לוגו או כל דבר אחר. אז מה שיש לנו כאן זה אות R שהוספנו לה כל מיני פרמטרים ועשינו לה עיוות קל, זה יכול להיות לוגו, זה יכול להיות כל דבר אחר. הסרטון מתאים לאנשים שיודעים קצת אילוסטרטור וגם כאלה שלא יודעים, באמת אפשר לעשות מזה המון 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 דברים, אז בואו נתחיל. אני הולך כאן לכלי הטקסט, אני מקליק פעם אחת על הקובץ, מפעיל קאפס לוק ולוחץ על האות R והולך לחץ השחור. ואז אני מגדיל את זה עם שיפט כדי לשמור על פרופורציות. אני אסביר פה את כל הדברים בצורה הכי הכי למתחילים, יעבוד פחות עם קיצורים כדי שיהיה לכם יותר נעים להבין. אז פה עשיתי לו R, את זה אני אעיף את כל הקשקושים שעשיתי קודם, קוטרול 0 כדי לחזור בחזרה, קוטרול מינוס, קוטרול פלוס, אולי נשתמש בזה בסרטון, וקוטרול 0. אז יש לי פה את כלי הטקסט שאיתו השתמשתי, יש לי כאן את האות R, ואנחנו הולכים לעשות משהו כזה בסגנון. אז קודם כל, כדי לעשות מניפולציות על טקסטים, אתם אמורים להפוך את הטקסט לצורה. אז אני הולך לחץ השחור, מסמן את הטקסט שלי, והולך כאן לטייפ, ואומר לו כאן Create Outline או Shift Control ו-O. כבר קיבלנו משהו. אני אגיד פה שחור לבן בחלון הזה, כדי לראות את הקווים והצורות. עכשיו אני אעשה איזשהו משהו כזה פשוט, אנחנו צריכים להוסיף כאן כל מיני חלקים, כל מיני דברים, אז בואו נראה איך הדברים הולכים להיות. אז יש לי כאן את האות R, ואני רוצה לחתוך חלק מהאות R. איך אני עושה את זה? אני עושה לי ריבוע, ומסמן פה על אזור החפיפה. עכשיו, יש לי כאן חלון Pathfinder שהוצאתי אותו מהווינדוז, ו-Pathfinder או Shift-Ctrl-F9, והוא כלי שעושים איתו המון המון לוגויים. הוא מוסיף צורות, מחסיר צורות, הולך להיות פה ממש כיף. קודם כל בוא נשכפל את ה-R שלי. עם Alt עמדתי ושכפלתי. הייתי על החץ השחור, Alt עמדתי ומשכתי. שיהיה לי לעוד דוגמאות. אז אני מסמן את האזור הזה, ויש לכם פה כלי של מינוס, פרונט. כבר הוא חתך לי חלק. אז כבר קיבלנו את האזור הזה. עכשיו אנחנו יכולים להוסיף כאן כל מיני דברים. בואו נלך לפנטול שלנו, הנה יש לי כאן את הפנטול, הנה הוא כאן, בואו נעשה לו כאן איזשהו קשקוש קל, בואו נצרף לו את זה, לא יודע מה נקבל, אבל בטח נקבל משהו. ואני שם לי אותו פה בתור אזור חפיפה, נגיד באזור הזה, נקבצ'ט אותו קצת, נשים אותו כאן, הנה הוא יושב לי כאן. אז אני עשיתי את זה, אני אתן לו גם איזושהי מתיחה קלה, עד לפה, וכבר קיבלנו משהו. עכשיו, מה שאני עושה, את כל האזור הזה, אומר לו unite, כלומר תהפוך לי את זה ל-one shape, אז קיבלנו את זה. עכשיו מה שאני רוצה זה ליצור כאן אזור חיתוך. אפשר לעשות את זה מול מצבים, אפשר עם, עם הכלי הנייף שהוא נמצא לכם פה, כלי הסכין, אני יכול לבוא, להחזיק shift ו-alt ולבצע חיתוך, בואו רק נדליק אותו קצת, shift-alt, מאוד חשוב שה-R שלכם תהיה בחורה, ואת כל זה אני מעיף, קליק בחוץ ויעיף אותו. אפשר לבוא לאזור הזה גם כן, להגדיל אותו, לראות מה קורה לנו כאן. הנה זה, עכשיו אני, את כל זה, אני הולך פה לכלי, אפילו אפשר לבוא עם כלי המחק ופשוט למחוק אותו. ככה ממש עד הקטנה, והכל בסדר. עכשיו אני אעשה כאן קוטרול ואפס, כדי לראות הכל בחזרה. עכשיו אני רוצה להוסיף כאן איזשהו חלק. אני אבוא לפה, יסמן לי את זה, ניקח אותו קצת אפילו לפה, נוסיף לי אותו לכאן, את כל זה, שוב פעם אני אומר לו כאן את ה-Unite, כבר קיבלנו איזושהי צורה. אני יכול לבוא לכלי המעוות, יש לכם פה מעוותים, ממש, זה כלי 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 17, 16, 17, ואני יכול לבוא לכלי הזה ופשוט לעגל איתו, לתת לו כאן את העיוות הזה, ממש את כל הקשקושים האלה, וקיבלנו את הדבר הזה. אם אנחנו רוצים להשאיר אותו כאן, ניתן לו כאן שחור שיהיה יותר רשמי, אם אנחנו רוצים שזה יישאר בצורה הזאת, זה נראה נחמד, אם אנחנו רוצים, אנחנו הולכים להמשיך לחתוך כאן את הגרפיקה, או לסירוגין לבוא ולמחוק לנו את כל, את כל האזור הזה, ויש לנו את זה עכשיו בנפרד, את כל זה אני אעיף,
ועכשיו את זה, שהוא בעצם צורה בפני עצמה, בואו ניקח, נעשה הפרדות, גם את כל האזורים האלה, יש לי פה כל מיני קשקושים, אני יכול לקחת את זה, לצרף אותו לפה, שוב פעם. אני בוחר את הכל כדי להראות לכם שזה שחור לבן, שזה הסטטוס שלו עכשיו, הנה הוא לוחץ לי כאן, ואני רוצה עכשיו להוסיף את החלק הזה, שיצרתי לחלק הזה, אני אשים אותו כאן, בואו ניתן לו כבר איזה עוד שכפול קטן עם Alt, ניקח את זה עם Alt לפה, כל זה אני אתן לו שיהיה One Shape, ועכשיו הוא חלק. אפשר לקחת גם את זה, נתתי איזה עוד Alt, ניקח את זה לפה, נשים אותו כאן, שוב פעם את כל זה, נותן לו את זה. אז כבר קיבלנו איזשהו משהו, אפשר לקחת גם את החלקים האלה שאוספתי, אפשר לשים אותם פה, אפשר לשכפל אותם עם כמה אלטים, אני אסובב אותו קצת, ושים לי אותו פה, כל זה, one shape, ואמרתי לו את זה. כלומר, קיבלנו כאן איזושהי צורה מסוימת, עכשיו מגיע שלב ההצללה, אני אקח את כל, אני מסמן ואומר לו delete, מסמן ואומר delete. אז אני אומר לו כאן שחור, ואני רוצה לתת לו כאן את העומק. אז מה שאני עושה, אני הולך כאן לאפקט, אני הולך כאן לסטיילייז, אני הולך כאן לדרופ שדור, ופה הוא שואל אתכם בחלון הזה, מה אתם רוצים? אני נלחץ פריביו שנראה בעצם מה קורה לנו כאן. פה אנחנו קובעים את רמת התשטוש, פה אנחנו קובעים כמה זה מתרחק מהצירים, אני בדרך כלל משאיר אותו במינימום, ופה אתם יכולים לקבוע לו גם את הצבע אם אתם רוצים צבע אחר, יכול לראות שהוא כבר החליף לנו את זה, אבל בואו נשאיר שחור, למרות שגם זה יפה, וכבר קיבלנו את זה, ואני אומר לו אוקיי. זאת היא אופציה ראשונה. אופציה השנייה שאני הולך לעשות, אני הולך לדבר, עשינו כאן איזשהו קשקוש, זה יכול להיות לוגו, זה יכול להיות גרדיאנט, זה יכול להיות הרבה הרבה דברים אחרים. אז בואו ניקח את זה, נשים אותו כאן בצד. אני שכפלתי מקודם משהו, ואני רוצה לקחת אותו ועשות לו ריפלקטים ומשהו ממש מגניבים. אז בואו, לי נוח פשוט לחתוך עם הריבוע, אני ככה אוהב לבוא לפה, לסמן אותו ככה כמו שהוא, להגיד לו את זה, טיק טק טוק, החסיר לי, בואו נקטין אותו קצת, נעשה לו כאן מכה שם אני טרנספורם וריפלקט, שיביא לי את הנגדי שלו, נגיד לו כאן קופי, ואני מזיז את זה, ותוך כדי שאני מזיז, אני מחזיק גם את מקש השיפט כדי לקבל את החצי הזה. כל זה אני אומר לו שיהיה one shape, וכבר אנחנו נטפל באזור הזה, נקטין אותו קצת, שים אותו פה, ניקח אותו לכאן, שכפלתי אותו עם alt ותוך כדי החזקתי shift, גם את זה אני אשים אותו פה, שישב לי בדיוק על הדבר הזה, ניקח אותו אפילו טיפה למעלה, לוקח את כל זה, אומר לו שיהיה צורה אחת. אני עכשיו עושה לו קוטרול C, קוטרול F, מסובב אותו, לוקח את כל זה, קוטרול C, קוטרול F, ומסובב אותו עם שיפט לחוץ. כל זה אני לוקח אותו ואומר לו שיהיה לי one shape. כמובן שאני יכול עכשיו לקחת את כל זה, להגיד לו שיהיה בצבע שחור, ואיך אפשר בלי הצללה, drop shadow, כדי שנעשה לנו משהו. נגיד לו השאר אוקיי. כלומר, מה שניסיתי להראות לכם כמה אפשר ובקלי קלות אפשר לעבוד עם הפאת'פיינדר ועם כלים פשוטים, הדברים שעבדתי איתם זה היה חץ שחור, עמדתי על צורות, עמדתי על החץ השחור, לחצתי alt, עבדתי על הכלי של הטווירל, שאיתו בעצם יכולתי לעוות ולסובב דברים, כדי לשנות את העובי של הכלי, רגע, אתם עושים כאן דאבל קליק, ואתם יכולים כאן לשנות את האורך והרוחב שלו. אותו דבר עם כלי המחק, דאבל קליק, משנים את האורך והרוחב, ופה נותנים לכם ראודנס וכל מה שאתם רוצים. אני מקווה שנהנתם בסרטון של סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו, יש לכם אין ספור סרטונים, טיפים, המון דברים מגניבים שהכנו בשבילכם. מי שלא יודע אילוסטרטור, בהחלט יוכל ללמוד את זה או כקורס בנפרד או כחלק מלימודי מעצבים גרפיים, קורסים ללימודי תעודה ותיק עבודות. שיהיה לכם שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, ביי ביי.